זהו משאבת חירום לאקווריום. הבנייה שלה צורכת מעט עבודה, אבל אפשר לעשות אותה מחלקים של משאבה, שואב אבק ידני שעובד על סוללות שנטען, שזה הסוללות שלו, והלוח מודפס שלו נמצא פה. הלוח מודפס שלו נמצא פה, כל הלוח מודפס. יש בחוץ הכפתור של ה-off on, מנורת ביקורת של הטעינה, מנורת ביקורת, והחיבור של הבננה של הטעינה של הסוללה. זה החלקים שמוציאים מהשואב אבק. המנוע שנמצא פה זה מנוע של וידאו ישן. לקחתי את הוידאו, והחלק החשוב זה המשאבה עצמה. לקחתי אותה ממשאבה פשוטה של אקווריום ישנה, ומה שעשיתי מכל העסק הזה, הצמדתי את הכל פה לקיר, חיברתי אותם והדבקתי אותם עם דבק אפוקסי. הייחודי שבעסק הזה, המוט הזה, המוט שמחבר בין המנוע למשאבה, הוא צד אחד, זה ברזל 6 מילימטר, זה ברזל 6 מילימטר, שיש לו בקצה שלו הברגה שמתחברת אליו הגומייה, ובצד השני מתחבר אליו הזרוע של המנוע שמסתובב. המנוע מתחבר יחד עם זה עם מסמר פלדה, וזה נראה ככה. התמונה נראית ככה. זה הברזל, הזרוע שרץ, זה הברזל 6 מילימטר, עובי 6 מילימטר, באורך 6 סנטים, שיש לו בצד אחד הברגה, ובצד השני הוא מושחז ישר, ונכנס פה המסמר הפלדה מתחבר אליו, וזה החלק שמחבר בין המשאבה למנוע. והחלק השני זה אותו חלק, ברזל עגול 6 מילימטר, קדוח לו חור באמצע בקוטר 4 מילימטר, ואם הופכים אותו על הצד יש לו חור עם הברגה שלחור הזה נכנס הזרוע של המנוע והמסמר, ואז יש את המצב של הקיטור שהוא מוזיז את המשאבה. כל פעם הוא שולח את המשאבה ומחזיר אותה, וזה עובד ובדוק. ואני אראה לכם את המשאבה אחרי שחיברתי אותה. אני מחבר אותה פה, מחבר אותה למקום שלה ומפעיל, והמשאבה עובדת. המשאבה עובדת. עכשיו מבחינת הזמן, כמה זמן זה עובד, זה תלוי בסוללות. אם הסוללות טובות, אז זה יכול לעבוד הרבה זמן. הדבר הכי חשוב, איך אני טוען אותו, אני טוען אותו במטען של השואב אבק. כשאני מפסיק את המשאבה, המטען טוען אותו. הסוללות פה זה 4.7 וולט הסוללות, והמנוע הוא מנוע של וידאו שהוא יכול לעבוד עד 8 וולט, אז אין לי בעיה, והוא עובד אצלי. תודה רבה לכם.